שלום וברכה, היום נלמד הלכה מהלכות צניעות. אמרו רבותינו, אחרי ארי ולא אחרי אישה. אסור ללך אחרי אישה בדרך. ואני רוצה לתמצת בזמן הקצר הזה, מה זה האיסור הזה? מה, אני הולך עכשיו בשוק, יש נשים לפני, אני אעצור, יעקוף אותם, גם קדימה יש עוד נשים. אני מחכה בתור בסופר, גברת לפניי, בתור לבנק. הלכה למעשה, נכון שזה נפסק, הלכה פסוקה, אבל, ואם הפוסקים, כל זה בזמנם, שהיו בעלי דרגה גבוהה בצניעות, שנשים היו כל הזמן בתוך הבית, כל כבודה בת מלך פנימה. כשאדם הולך אישה ברחוב, זה משהו חריג. זה דבר שיכול להביא לו הרהור. לכן, אל תלך אחריה. זה יכול להביא לך הרהור עבירה. אבל היום אדם הולך ברחוב. נשים כל הזמן עוברות. איזה הרהור יביא לו? הוא רגיל לראות, הולך אחרי אישה. אם זו אישה לא צנועה, רבותיי, או אישה צנועה, מביא לו הרהור, ודאי שאסור לו ללך אחריה. אין ספק. אבל במקום שאין הרהור, אין חשש, מקרה כזה, או למשל, יש מקומות, אתה... הזמנו בזה אם אין חשש מותר, וגם בזה המחמיר תבוא עליו ובחר, יש חולקים על זה. אבל להחמיר לא במקום שלך הפסד. אם אתה בבנק, תלך לצד, לא תצא מהבנק ככה. יבוא אנשים, לא היית בתור, לא היית בתור, לא תגמור. אז גם במקום שאין הרהור ואין כלום, גם פה צריך לדעת מתי להחמיר. בסופר, איפה תלך? תלך, יגידו לך, אדוני, לא היית פה. בזה תלוי הדבר. תודה רבה וכל טוב.